ברוכים הבאים לכנס מנהיגי חינוך מספר 4. כמדי שנה מתכנסים יחד מנהיגי החינוך, מנהלי ומנהלות החמ"ד, ליום שכולו העצמה ולמידה. והשנה לראשונה בהיסטוריה של החינוך הממלכתי-דתי מפגש חוצה תפקידים תחת קורת גג אחת. שמי דורין, בת 34, ילידת שכונת התקווה. אני רוצה לומר תודה למורה ששינתה את חיי. למורה שהאמינה בי וביכולותיי, שהייתה לי לאוזן קשבת וליוותה אותי במישור האישי, החברתי והלימודי. היא שימשה לי כאם רוחנית. הטמיעה בי את הרצון ללמוד, את החזון להגשים, ללא ויתורים וללא פשרות. כיום, כבעלת תואר ראשון במדעי החברה, וכאימא ל5 ילדים, אני מעבירה את מה שקיבלתי ממנה לילדיי ולילדים שאיתם אני עובדת כמדריכת מוזיקה ותנועה. זהבה יקרה, אני רוצה לומר לך תודה. גדלתי בשכונת התקווה. אני אומרת שכונת התקווה כי אנשים בחוץ פחות מכירים, אבל גדלתי בשכונת עזרא וארגזים, נתחיל כאן. בצריף קטן, רעוע, משפחה מרובת ילדים, הורים שלא יודעים קרוא וכתוב. כל הגודל של הצריף היה משהו בחדר של מקסימום 30-40 מטר מרובע. אבל לא הייתה לי אף פעם תלונה, לא חשבתי שזה חריג. היה ברור לי שזה מה שיש. זה מה שיש ועם זה צריך לנצח. הגעתי לבית ספר שאותו אחר כך ניהלתי, ושם החוויה הראשונית שלי הקשה הייתה עם מורה שאמרה, ביקשה מכל הילדים לקרוא בבית סיפור מסוים, ולחזור עליו עם ההורים. וכשהגענו לכיתה היא שאלה מי לא עשה את זה, והייתי ילדה תמימה וטובה, הרמתי את האצבע ואמרתי אני לא. היא שאלה למה, והתשובה שלי הייתה, אני לא יכולה להסביר לך. אז היא אמרה, מה זאת אומרת, את לא יכולה להסביר? אמרתי, אני לא יכולה להסביר לך לפני כולם, אני אגיד לך אחר כך. אמרה, לא, תגידי לי עכשיו. אמרתי, עכשיו אני לא יכולה להגיד לך כי את לא מבינה. אז היא אמרה, את גם חוצפנית, היא לקחה אותי למנהלת, המנהלת ישבה בסוף המסדרון, גררה אותי, והילדים כולם ראו את זה, וזה משהו שחרוט לי ככה בפנים. הסברתי למנהלת למה, ואז הם אמרו לי, תביא את ההורים. אמרתי, בחיים לא. ההורים שלי עוד יקבלו עונש על זה שהם לא יודעים קרוא וכתוב. אז חוויה קשה. בסיום ט' היו עושים לנו מבחנים, פעם קראו לזה מבחני סקר, אצלנו היו מבחנים פסיכומטריים, שמחליטים אם אתה הולך לחטיבה העיונית או למקצועית. ועשיתי את המבחן כמו כולם, והמבחן היה עם תוצאות טובות מאוד. היועצת קראה לי לחדרה, ואמרה לי, זהבה, תראי, הציונים טובים מאוד, זה לא הגיוני. אני הסתכלתי עליה ואמרתי, היא היועצת, בשבילי הייתה סגן אלוקים לפחות, היא היועצת, היא מבינה, היא צודקת. אמרתי לה, אוקיי, אז מה את אומרת שנעשה? אמרה, מבחן חוזר. אמרתי לה, בסדר, אמרה, אבל אצלי בחדר. עשיתי מבחן חוזר, אצלה והציון היה גבוה יותר. ואז היא הסתכלה עליי והיא אמרה, הציון גבוה יותר, אבל זה עדיין לא אומר כלום. אמרתי לה, אז מה את אומרת? היא אמרה, את יודעת שלא תלמדי. את יודעת שלא תמשיכי ללמוד, אז חבל על הזמן. מי שנלחמה בעדי, לא איתי, לא דרכי, זו הייתה יוכי, המורה שלי לטבע. היא אמרה, מה היועצת אמרה לך? אז אמרתי לה, שאני אלך למגמה מקצועית. היא אמרה, בשום פנים ואופן לא, נכנסה ליועצת, ואז התחילו שם צעקות בחדר, ואני נבלתי מהצעקות, הרגשתי שהיא משהו אחר, ומה שהיא עשתה, משהו אחר, זה האמונה, לא רק בי. קינינו בכל הילדים שהיא אהבה, היא אהבה את כולם, זה היה ברור, יוכי מגיעה, הייתה מגיעה לשכונה עם טוסטוס, כל הילדים רצים אחר הצהריים, יוכי מגיעה. עכשיו להגיד שהרגשתי שהיא אהבה אותי, לא, אבל היא שידרה לי שאני שווה. החלטתי שאני לא אומרת לאף אחד מה אני הולכת לעשות, ופשוט לא, היא אמרה לי, את הולכת למגמה עיונית, פעם היועצת אמרה למגמה מקצועית, ואני החלטתי שאני מפסיקה ללמוד ונגמר. ויצאתי לעבוד, שקלתי נוצות, מיליתי בקריות נוצות ושקלתי אותם על המשקל. במקרה רצה הקדוש ברוך הוא, ואותה מורה הגיעה לסיבוב בשכונה ושאלה מה עושה זאת ומה עושה זאת, ואמרו לה שאני כבר מצאתי עבודה. אמרה בשום פנים ואופן לא. הגיעה אליי הביתה ואמרה לי, את לא ממשיכה לעבוד שם, את הולכת ללמוד. אמרתי לה, אבל היועצת אמרה, והיא אמרה, לא, אני לוקחת אותך איתי. ומשהו היה בי להושיט ליד, משהו היה בי רציתי שמישהו יגיד לי שאני שווה. כמי לומד במגמה שהיא ללא בגרות, אז פעם בשבוע יוצאים לעבודה מעשית, סונפתי לבנק ביפו, וכשהמנהל ראה את העבודה שאני עושה, הוא הבין ששווה לו להעסיק אותי. אותה יוכי, שוב, איכשהו
אנחנו לא בקשר כבר שנים, היא מסתובבת והיא עוצרת בתחנה מרכזית ואין לה כסף מזומן, והיא נכנסת לאחד הבנקים ורואה את החברה ושואלת אותה מה עושה זאת, מה עושה זאת, מה עושה זהבה, זהבה בבנק והיא כבר יש לה עבודה ביפו. היא מתקשרת למנהל הסניף ואומרת לו לא, בשום פנים ואופן, אתה לא משאיר אותה אצלך, היא ממשיכה ללמוד. הוא בא אליי ואומר לי, אני לא משאיר אותך לבא, כי יוכי אמרה שאת ממשיכה ללמוד. אמרתי לו, מי זאת יוכי? מה, היא תקבע לי על החיים שלי? מה פתאום? איזה מין דבר זה? יש לי כאן עבודה. בסדר, אני אשלים את הבגרות תוך כדי. בסדר כזה, ובאמת הלכתי ונרשמתי, וזה רק מראה שהטיפונת אמונה בילד, הסתכלות, איזה שדר שאתה מאמין בו, והוא קופץ. גם אם אנחנו נראים כדוחים ולא רוצים את זה, זה בסך הכל בא מהמקום ההפוך, של לרצות לנסות את האחר ולהגיד לו, נראה אותך שאתה לא מוותר עליי, ויוכי לא ויתרה עליי. אני חולה במחלה נדירה יחסית, שפוגעת בכל מה שקשור בתנועה. פוגעת במוח, בתאים במוח, שאחראים על התנועה. והרופא אמר לי, זו מחלה קשה, את הולכת לסבול מאוד, וכדאי שתעזבי את העבודה כשאת בשיח. כשרואים אותך עדיין כשאת הולכת, את אוטוטו לא תוכלי ללכת. הסתכלתי עליו ואמרתי לו, איך אתה מעז להגיד לי כזה דבר? מי שם אותך בכלל? איך אתה מעז להגיד לי כזה דבר? לרגע אין בי את התחושה של משהו ינצח אותי. אין בי, זה לא קיים. אני אנצח את זה, אני כבר עברתי כזה מסלול בחיים. אני מוכנה לשדה אימונים הזה, אני גדלתי בשדה אימונים, אז מה, אז עוד דבר אני אנצח אותו, אני אנצח אותו. אני כמה שאני יכולה, אני ממשיכה להשפיע, וממשיכה לעשות לטובת המערכת, לטובת ילדי עם ישראל. אז להגיד שזה קל, זה לא קל. להגיד שזה חשוב, זה חשוב. להגיד שזה ממלא אותי מאוד. להגיד שאני מודה לאל, מודה. אני רוצה להגיד תודה לכל האנשים הטובים שפגשתי בדרך, ופגשתי המונים. תודה מיוחדת שהיום שמנו במוקד, זה המורה יוכי, אז אני רוצה להגיד למורה יוכי, תודה מיוחדת שלא ויתרת עליי ולא ויתרת לי. יוכי, את בטח יושבת כאן ונרגשת כמו שאני מכירה אותך. אני רוצה להזמין אותך לבמה ולהודות לך. שלום לכולם. יש כאן רבים שמכירים אותי, אז יודעים שאני לא נבלת מהתקלות, אבל זהבה הפעם התעלתה על עצמה. אני מקבלת הזמנה לחלק הזה של הכנס היום מזהבה. אמרתי, מה לזהבה שוב? איזה פריצת דרך היא שוב עשתה? נלך נראה. אבל לחשוב שהיום מה שיהיה במרכז או בפרונט זה אני, על זה לא חשבתי. תודה. זהבה, למי שלא יודע, רגע, אני צריכה להגיד מילה. זהבה, למי שלא יודע, היא אקזמפלר מיוחד. ישנם כאן הרבה שמכירים אותה וזוכים ונהנים מכל העשייה החינוכית שלה במשך כל השנים. ואני מאחלת לך, זהבה, המשך מוצלח בכל מה שאת עושה, ובמיוחד להגשים את החלומות שיש לך ועוד יהיו לך. בבריאות טובה. למה הסכמתי? כי את ההפקה הזאת עשתה תלמידה שלי, ליני. אז אני רוצה להגיד גם לתלמידה שלי תודה, וכשהיא התקשרה לספר שזאת הבקשה איתה, אמרתי בוודאי. והמסר השני שלי הוא אליכם. זה הסיפור שלי כאן. הסיפור שלכם, של כל אחד מכם. שכל אחד מכם יזכור שיחידי הוא בעולם הזה. שהקדוש ברוך הוא הביא אותו כי יש בו משהו אחד, יחיד ומיוחד, שהוא רק שלו. רק שלו. ואיתו הוא צריך להאיר את העולם. ודרכו הוא צריך לאפשר לאחרים להאיר את מה שיש בהם. אז שכל אחד ייקח על עצמו, תלמיד אחד, מורה אחד, מפקח אחד, מנהל אחד, שמחר בבוקר כבר מתחיל להאיר דרך עצמו, אותו, את העולם. תודה.